אנחנו טובים! אז רק שקט, שנייה, אני רוצה להגיד לכם, אני לא סתם באתי לכאן, אני מבין את הבעיה, פנו אליי היום עוד פעם אוהדים וביקשו להיפגש איתי, ואני מבין שאסור להזניח את המצב שתראו היום, יש לי שיחות עם כל מי שנוגע בעניין, אני מקווה שאנחנו נצליח לסדר את הדברים. תציל את הקבוצה הזאת!